אם תשאלו את הילדים שלי בכל רגע נתון בחיים, המבורגר זה הדבר שהם הכי אוהבים לאכול. אני תמיד מחפשת שיהיה לי אופציה צמחונית, לפעמים טבעונית, וגם משהו שאני יכולה לשים לעצמי במקרר, להגיע הביתה גובעת מרעב ופשוט להוציא מהמקרר ולאכול. בואו נתחיל להכין אותו. זה המבורגר שעשוי מפטריות, והוא טעים נורא נורא נורא. אולי יהיו כמה קרניבורים שיחלקו עליי, אבל אני חושבת שההמבורגר הזה פשוט מעולה. כמו כל דבר טוב, הוא מתחיל עם בצל מטוגן. כשאימא שלי התחתנה עם אבא שלי, אז הוא שלח אותה לקורס בישול. אימא שלי למדה שכל דבר מתחיל עם בצל מטוגן. מתגנים את הבצל, מתגנים את הפטריות, ואז המעבד מזון עושה את רוב העבודה. אז אני רוצה בעצם להדליק פה את הקיריים האלה. אני מתחילה כמובן עם שמן זית. במתכון הזה, המקום היחיד של השמן זה המקום הזה, אז אתם יכולים להרשות לעצמכם להיות קצת נדיבים ולפנק את עצמכם. אין לנו פה את השומן של הבשר, יש לנו פה שמן זית שזה בריא ואדיר. אז אני רואה שהשמן שלי כבר חם, אז אני אוסיף את הבצל. או, זה בדיוק קולות של שמחה שאני אוהבת. כדאי להשקיע איזה 10 דקות בטיגון של בצל. אם יש לכם זמן ונחת רוח, תנמיכו לאש בינונית ותלכו לעשות כמה דברים, וכל דקה תעברו במטבח ותתגנו את הבצל. אז בזמן שהבצל שלי מתאגן, זה זמן מעולה בשבילי לעבור להכין את הפטריות, שהן בעצם הלב של המתכון. אז יש לי פה בעצם פטריות פורטובלו, שאני מאוד מאוד אוהבת את הטעם שלהם, כי הוא טעם בשרי כזה ועמוק. אני לא צריכה לקצוץ את הפטריות יותר מדי קטן, בגלל שהן הולכות אחר כך להיכנס למעבד המזון. פטריות זה אחד הדברים שהכי מזכירים בשר, בטעם שלהם, מכל הירקות. לא סתם משתמשים בכל העולם בפטריות בתור הטעם החמישי, שזה אומאמי. בכל ארצות המזרח פטריה זה ממש תבלין. זהו, הפטריות שלי כבר די קצוצות ואני אוסיף אותם עכשיו לבצל. אז יש לי עכשיו בצל ופטריות, שזה פחות או יותר שילוב הטעמים הכי טעים בעולם. זה פשוט התחלה מעולה. בערך כפית מלח, בגלל שזה הולך להיכנס לכל ההמבורגרים. איזה חצי כפית פלפל. וקצת סוכר. סוכר לאיזון הטעמים. אני אתן איזה ערבוב טוב. אתם לא מאמינים איזה ריח מדהים יש פה. אני גם נורא אוהבת את המחווה הזכוכית הזאת, כי היא פשוט נורא נורא נוחה לעבודה, וגם בריאה, זה מאוד בריא לבשל עם זכוכית. אז בינתיים אני אתן לבצל והפטריות שלי קצת לעבוד, ואני יכולה להתחיל להכניס את כל שאר החומרים של ההמבורגר למעבד מזון. מה שאני מאוד אוהבת במתכון הזה, שבעצם את רוב העבודה המעבד מזון עשה, אני עבדתי על הבצל והפטריות, נכון, אבל כל שאר החומרים פשוט נכנסים לכאן, ואחר כך אנחנו מקצצים קציצות. יש לי פה כוס וחצי של עדשים ירוקות, היום גם אפשר לקנות את זה מוכן, או לבשל את זה, זה בישול נורא נורא מהיר, עדשים ירוקות. עדשים ירוקות גם מלאות בחלבון, נורא נורא בריאות. אני מוסיפה לפה חצי כוס אורז. אחד הדברים שאני אוהבת זה לשמור לעצמי חצי כוס אורז מבושל כמובן. נשאר לי איזה יום-יומיים במקרר אורז ישן, אז אני כמובן לא זורקת אותו, אני שומרת אותו למקרה שאני אצטרך אותו להכנה של המבורגר. יש לי פה גם חצי כוס של אגוזי פקן, שמוסיפה לי גם קרנצ'יות וויטמינים, מינרלים. נורא נורא כיף להוסיף אגוזים למתכונים טבעוניים. אני מוסיפה כף רוטב סויה בשביל המליחות. זה גם נותן לי מליחות מאוד מאוד נעימה ועדינה. זה גם נורא נורא טעים. ויש לי פה עוד תוספת של אומאמי למתכון. זה אחלה התוספת. אני שמה גם חצי כפית קורקום וחצי כפית כמון. הכמון והקורקום הם בעצם עוד פעם תבלינים ששייכים לתבשילים בשרים, וזה עוד פעם נותן לי זריקה כזאת לטעם בשרי, שאין שום קטושה. והזדמנות להוסיף עוד קצת מלח, למרות שאפשר להוסיף את זה גם אחרי שטועמים. ועכשיו כמובן הפטריות החמודות שהכנו. הנה, אני רואה שהן ממש ממש מוכנות. ואם יש לכם סבלנות לתת לזה להתקרר, זה בסדר, אבל האמת שגם חם זה בסדר גמור. את האמת, אפשר להכין את הקציצה הזאת, את ההמבורגר הזה, גם מכל מיני דברים שנשארו לכם בבית. פטריות ש-outdated, ואולי אפילו לזרוק פנימה איזה קישור. ותשמרו על זה שיש לכם בסיס של אורז שיחבר את זה, ובסיס של עדשים שיגרום לזה להיות דביק. ומתחילים. אני טוחנת את זה בפולסים, כי אני רוצה שיהיה לי עדיין טקסטורה, אני רוצה להרגיש מין המבורגר כזה טעימי. אני מדי פעם אציץ לראות שהעיסה, אני חושבת שעוד ממש שני פולסים וזה מוכן. כמה דקות מעכשיו וכבר יש לנו המבורגרים מוכנים, איזה כיף. אני לוקחת תבנית, אני מכינה את הקציצות ישר על התבנית. קציצות טבעוניות הן בדרך כלל קצת יותר שבריריות מקציצות בשריות. אני משתמשת בנייר אפייה טבעי, כי אני לא רוצה שההמבורגרים שלי ידבקו. עכשיו,
פה זה חשוב, בגלל שאני בעצם הולכת להפות את ההמבורגרים ולא לטגן אותם, אני רוצה שבעצם יהיה להם שמן גם קצת מלמטה וגם מלמעלה. כשהשמן נכנס לתנור, זה בעצם מה שנותן לי את הטעם. אז אני אטיז קצת שמן על הנייר אפייה, ממש לא הרבה. ואחר כך אני אטיז גם בסוף על ההמבורגרים, תזכירו לי. את הגודל של ההמבורגרים תעשו לפי גודל הלחמניות שלכם. לי יש פה לחמניות מיני כאלה קטנות חמודות. הילדים שלי מטורפים על לחמניות מיני. אתם רואים שזה ממש ממש מתאחד בקלות, זה בזכות העדשים, זה בזכות האורז, שזה חומרים שהם ממש כמעט כמו דבק. וזהו, אני יוצרת לי המבורגרים חמודים. אפשר גם לשים את ההמבורגרים קרוב אחד לשני, בגלל שהם לא גודלים באפייה, אפשר למלא את כל התבליל בהמבורגרים. ותודה שהזכרתם לי, אני צריכה להטיז גם שמן על הקציצות, זה גורם להם להיות הרבה יותר טעימות. ולתנור, זהו. ביי! זהו, ההמבורגרים שלי החמודים כבר מוכנים, יש להם ניחוח קל של קורקום וכמון, שזה כיף. ומעכשיו ההרכבה של ההמבורגרים בידיים שלכם, מה שאתם אוהבים, הילדים שלי, בלי בצל וחסה ועגבניה, הם לא מוכנים לאכול את ההמבורגר. ואיזה כיף לדעת שזה גם כל כך בריא.